זהו, אנחנו גם בלייב בפייסבוק. אז ברוכים הבאים, ברוכות וברוכים הנמצאים כאן. שיעור מיוחד, שיעור שבו אני הולכת להתעמק בנושא שמלווה אותי המון שנים, וזה הנושא של הסמכות הפנימית. זה היכולת להיות נאמנים לעצמנו, לאמת שלנו, לאינטואיציה שלנו, לא לאבד את הסמכות הפנימית בגלל המחשבות של המיינד, בגלל סיבות שונות ורבות. זה יכול להיות כל דבר שאנחנו פוגשים בחיים שלנו, אם זה מערכת יחסים עם אנשים, בן זוג, קבוצה, מנהיג רוחני, מורה, בוס. אני בטוחה שאולי זה הורים, אחים, משפחה. אני בטוחה שלכל אחד ואחת מאיתנו היה בחיים שלה חוויה, מפגש עם אדם מאוד, שמאוד השפיע עליהם, עלינו. ומצאנו את עצמנו מאבדים את הסמכות שלנו. אולי בהתחלה זה היה, הייתה חוויה נפלאה. הרגשנו שלמדנו המון, קיבלנו הרבה מידע, קיבלנו תמיכה, עזרה, נפתחו לנו אופקים חדשים. ומה שקרה, שבלי משים לב, לאט לאט, המיינד שלנו התחיל לרקום מעין תמונה, תמונה של מציאות שבה אנחנו כאנשים, בלי לשים לב, התחלנו לאבד את הסמכות הפנימית שלנו. ונשאבנו לתוך איזושהי סיטואציה שבה רוקנו אותנו מהכוחות שלנו, מהאינטואיציה, מהיכולת באמת להקשיב לגוף, למסרים עמוקים יותר מהגוף. והמסרים שמגיעים מהנשמה, כן? מסרים אינטואיטיביים, כי הגוף הוא מאמין לכל מחשבה שעולה, הוא מאמין גם למה שהמיינד מספר, הוא יכול לספר הרבה דברים, וחלק מהאמונות אנחנו נפרדים מהסמכות הפנימית שלנו, הרבה בגלל אמונות שהטמיעו בנו, דברים שקיבלנו בילדות, דברים שאמרו עלינו, לדוגמה, זה חלק יכול להיות גם אמונות מהמרחב של התודעה הקולקטיבית. וזה טבעי. אנחנו פוגשים אנשים עם סמכויות, אנשים שנופלים לתבניות שאנחנו מאמינים להם, שאומרים לנו אלו אנשים מכובדים, אלו אנשים עם ידע, יש להם ניסיון, יש להם סמכות, מול אנשים של סמכות. ודרך אגב, בסוף השיעור, אם יש לכם שאלה, אני אשמח לענות, ואם אתם רוצים, אתם יכולים לרשום אותה בצ'אט, ואני אגיב אליה, או פשוט לשאול. בסוף השיעור, כזה 20 דקות לפני הסיום, אז אני אשמח לענות לכם על שאלות. ואני דרך אגב כאן לא סמכות, אלא אני מעבירה ידע מתוך ניסיון חיים, מתוך חוויה של נוכחות. ומה שאנחנו עושים כאן, אנחנו חוקרים את המציאות ביחד, אנחנו לומדים ביחד. ומה שאני משתפת כאן זה מידע, איך לזהות סימנים ראשונים מוקדמים של אובדן סמכות פנימית, איך לזהות אם מופעל עלינו מניפולציה כלשהי, איך לזהות אם אני במערכת יחסים רעילה, אם אני בתוך נתונה בתוך לחץ קבוצתי, כן, ולחץ חברתי, או
לחץ משפחתי, שבו אנחנו, כל אחד מאיתנו, חווה פחד לחשוב בצורה מקורית, לעלות אפילו להתחבר לראה תחושות אינטואיטיביות. הסימן הראשון שאני למדתי, אני קוראת לו דרך ארץ קדמה לתורה, וזה נקרא common sense. זה בדיקה, לא צריך גם בשביל זה אינטואיציה. ולראות אם בתוך מערכת היחסים, בתוך הקבוצה או הקהילה שאני נמצאת, האם יש שם שומרים על כבוד אלמנטרי לאנשים. זאת אומרת, לא מפעילים עליהם מניפולציות, לא לוקחים מהם כספים, לא פוגעים בהם בכבודם, בגופם. זה יכול להיות מניפולציות של הפחדה. האם יש יחס? אני לא אומרת שצריך להיות יחס. יש יחס, אני לא קוראת לזה היררכי, אבל יש תקשורת שמבוססת, וזה לא משנה אם זה היררכיה בתוך העבודה, מדובר במערכת יחסים עם בוס, או שזה תקופה שאתם לומדים, אתם בלימודים, אתם בקהילה, ויש את המורה, יש את התלמיד, תלמידים, ואתם כרגע בשלב של התפתחות. זו היררכיה שהיא במסגרת, היא נשארת במסגרת, כן? אבל היא לא מעידה על שום דבר, היא לא נותנת כוח לאדם שאתם איתו בקשר לפגוע בכם. גם אם מדובר במערכת יחסים, שבו יש בתוכה איזשהם כללים לא מדוברים, נגיד אם בן הזוג, אם הכרתם אותו, הוא היה יותר מנוסה, יותר סמכותי, יש לו יותר כוח במרכאות, כך אתם תופסים אותו. אם זה כוח כלכלי או משהו בהתנהגות שלו, אתם תופסים כבעל סמכות ואתם מרצים. עכשיו כל אחד יכול לקחת את זה לתחום בחיים שלו, תקופה בחיים שהוא היה, ולראות האם אני נמצא במערכת יחסים שבו אני מוסרת את הסמכות הפנימית שלי, ואז אני מאבדת נוכחות. עכשיו, זה גם לא חייב להיות במצבים קיצוניים שאתם מאבדים כסף או חווים פגיעה נפשית, פיזית, כן? זה יכול להיות כל מיני מצבים של אימותים וריבים מתמשכים שדורשים מכם הסכמה שהיא מנוגדת לרצון הטבעי שלכם. והשאלה הנשאלת היא מה המינון של האירועים האלה. כי אימותים יש לנו כל הזמן, אנחנו לא חיים במציאות ורודה, יש לנו אימותים עם בני זוג, עם משפחה, עם חברים. והשאלה עד כמה יש משקל. אירועים שאנחנו בסופו של דבר מוותרים, מרצים, הולכים כל הזמן נגד האינטואיציה שלנו. כדי להשיג שלום בית, כדי להשיג שקט. זאת אומרת, אני אסכים איתך רק שתעזוב אותי בשקט, כן? עכשיו, אלו דברים באמת שקורים בתוך החיים, השאלה באיזו תדירות ומה המינון, כי אם זה קורה כל יום, כל הזמן, זה אחד מהסימנים הראשונים בכך שאתם לא במערכת יחסים שוויונית. אם אתם יום-יום צריכים להיאבק על הרצון שלכם, עד שאתם מוצאים את עצמכם במצב שאתם כבר לא מבטאים את מה שאתם רוצים, כי אתם יודעים מראש שזה יוביל לאימות, אז ואתם מרצים,
אז יש כאן בעיה, יש כאן משהו שצריך לבדוק אותו לעומק. אז זה הסימן הראשון, ואפשר לגלות את התסמונות, את הסמינים מקדימים, לא צריך להגיע לידי משבר או פיצוץ, כדי לבוא לבן אדם ולומר לו, תשמע, אתה לא רואה אותי, יש פה מערכת יחסים חד צדדית, כל מה שאני אומר לך, אתה אומר לי לא. אני מרגישה שאין לי ביטוי כאן. אני עבדתי עם בחורה שהבת זוג שלה עזבה אותה בפתאומיות. אחרי חודשים או שנים שהצטבר אצל הבת זוג שלה כעס על כך ש... היא לא ראתה אותה, מין ביטול גורף, ולא נתנה לה ביטוי, הדבר היחידי שיכלה לעשות זה פשוט לקום ולעזוב אותה. עצם האקט של העזיבה עורר בה, היא התעוררה. היא יכלה לראות דפוס לא מודע של סירוס מתמיד של בת הזוג שלה. ואחרי עבודה ותהליך שאני עברתי איתה באופן אישי, בהדרגה היא חזרה אליה, היא שינתה, הביאה יותר מודעות, והם התחתנו. אז מה שאני אומרת כאן זה שלא הכל, גם אם אתם בתוך מערכת יחסים כזאת, כן? לא לסתום את הגולל על זה, אבל אפשר לעשות תהליך של ריפוי, אם זה בלתי נסבל, אז כן, תקומו ותעזבו. אם אתם, אין לכם מקום. אם אתם חנוקים ובעצם נמצאים בהישרדות. זה יכול להיות במערכת יחסים, זה יכול להיות בתוך תהילה או קבוצה שאתם לוקחים חלק ממנה. וזאת הנקודה. שמניפולציות יכולות לקרות בהדרגה, והן גם לא חייבות להיות מופעלות עליכם, אלא על אנשים אחרים בקהילה או בקבוצה או במשפחה. ואתם יכולים לזהות את התסמינים האלה. איך האדם, אם זה מורה או מדריך או חבר, מתייחס לאנשים אחרים בסביבתו. ואפשר לראות האם יש לחצים שמופעלים על אדם מסוים בקהילה, ודרישה מתמדת ממנו להתנהגות מסוימת, וזה יוצר השראה של הפחדה, כי אני רואה מה קורה למישהו שלא מציית לכללים של הקהילה, של הקבוצה, ואיך הוא מקבל בעצם יחס של זה יכול להיות אנישה או נידוי או חרם. ויש יותר ויותר התעסקות באדם הלא בסדר או באנשים השליליים או אלה שמורידים. כן, יש גם ז'רגון כזה של שפה, אנשים שליליים, אנשים שמורידים עם תדר נמוך, אנשים שמזיקים לנו. והשימוש הזה משתרש לשיח. יש פחות ופחות נוכחות ויותר ויותר התעסקות באדם מסוים שלא מתנהג כראוי, חורג מהכללים, בהתנהגות של אדם ספציפי שהיא מעוררת התנגדויות וכעס. ואתם מזהים שאין הצדקה. כלומר, מה הבן אדם עשה? הוא בסך הכל שאל שאלה, הביע דעה מנוגדת, רצה לחקור. ואתם רואים שכל ביטוי של חשיבה מקורית כביכול מערערת את הסמכות של האדם שעומד בראש הקהילה או בראש המשפחה. כן? כן, מדברת באופן כללי, אבל אפשר באמת להכניס את זה לכל מיני
סיווגים של מערכות יחסים. זה עדיין לא מופנה עליכם. אז אתם אומרים, רגע, מצד אחד אני מקבלת המון מידע, ויש לי, באמת אני רואה שהמרחב הזה שאני נמצאת בו נותן לי הרבה כוחות, הרבה ידע, ואני מאוד התקדמתי, או מערכת היחסים, יש הרבה כפילויות, מה שנקרא מסרים סותרים, ויש גרעין של טוב שאתם מקבלים, בין אם זה המידע או הכלים, אתם נעזרים בהם וזה עוזר לכם ומקדם אתכם באופן אישי, ולפחות ככה זה בהתחלה. אם מדובר באדם ששמו הטוב יוצא לפניו, והוא מתויג בראש שלכם כאדם חכם, אינטליגנטי, אתי, ואז המוח שלכם אומר, כן, אז בוודאי שיש לו חוש מוסרי גבוה, והוא יודע מה שהוא עושה. ואתם נותנים לאט לאט את האמון שלכם בו, על סמך חוויה פנימית. הסמכות הפנימית שלכם, בלי שאתם שמים לב, הולכת ונחלשת. כי כשאתם רואים או מזהים משהו חריג, שמעורר, אתם אומרים, לא, זה לא יכול להיות. זה נדמה לי, אני מדמיינת. ואז נכנסים למאבק עם המיינד. המוח יודע הכל. זה לא יכול להיות, הוא כבן אדם מכובד, יש לה כל כך הרבה ידע, היא בוודאי שהידע הזה הביא אותה לרמה שגבוהה ואין לה אגו. אז היא לא תפגע בנו, היא לא תפגע באף אחד, כן? הוא לא יפגע באף אחד. כי כבר עברת תהליכים, יש לו מודעות גבוהה, אנשים עם מודעות גבוהה, לא פועלים מתוך אגו. לפני שבוע שמעתי סדרה של שיעורים של אקהרט טולה קצרים, בו הוא דיבר על הנחיצות של העולם היום זקוק לאנשים של מורים לתודעה, הוא קרא לזה, Teachers of Consciousness. והוא דיבר על זה שלהעמקת נוכחות, להפוך להיות מורה לנוכחות, אתה לא חייב להיות מורה בפועל, אלא אתה יכול להכניס את זה לחיי היום-יום שלך. כן? פשוט ללמד את עצמך להיות נוכח, ולהביא ערות ומודעות ונוכחות, כי הנוכחות, העמקת נוכחות, בעצם גורמת לכם להעמיק את הסמכות הפנימית שלכם. זאת אומרת שאתם, מרחב הראייה, שדה הראייה שלכם, מתרחב, והמיינד, מחשבות, אין להם כבר השפעה, הם לא יכולים לבלבל אתכם כל כך. אתם רואים אדם מכובד ולא משנה מה התואר שלו, מתנהג בצורה לא נאותה, לא מוסרית. לאנשים אחרים אתם כבר יודעים שיש בו לימוד, איך הוא קרא לזה? לימוד נגוע באגו. זאת אומרת, שזה נכון, אנחנו לא צריכים להיות אנשים מושלמים בשביל להיות מורים, והוא סיפר על זה שהיו מורים שבאמת היו להם פערים, בזמן שהם היו מלמדים הם היו נוכחים, לא היה אגו, אבל בחיים האישיים שלהם היה קשה להם ליישם את הלימוד, כשמעמיקים נוכחות, זו חוויה דומה לתקשור, יש הגברה של הכוח הפנימי, האור הפנימי, ואז אתם הופכים להיות כמו צינור פתוח והמידע עובר. ואז כשהשיעור מסתיים, הנוכחות יורדת, וחוזרים להיות חסרי נוכחות, אולי לא במידה גדולה, בחיי היום-יום. אז אנחנו לא מושלמים כי אנחנו בני אדם. וזה בסדר.
מתי זה מתחיל להיות לא טוב? כשהאדם שהוא מלמד, שהוא מורה, הוא חושב, בעצם אני זה שמעביר את הידע, כן? לא הנוכחות דרכי. ואז הוא נשען, חוזר לזהות קונספטואלית. וזה נקרא לימוד נגוע באגו. מה שאקר טולה אומר, שלימוד הזה עם הזמן, האנרגיה שלו הולכת ופוחתת. כי אין באמת תקשורת, אין קשר, אין חיבור לממד העמוק יותר. יש פה אגו, והאגו נשען על זהות קונספטואלית. ואחת הסיבות שאנחנו מעבירים את הסמכות לאנשים אחרים, כי אנחנו תופסים אותם לא כהוויה התודעה, אלא את מה שמייצגים, את הייצוג שלהם, כן? את התואר, את הסיפור שאנחנו מספרים עליהם. יש להם ידע, הם למדו המון שנים באוניברסיטה, הם מומחים, יש להם תואר, הם אנשים מוארים, יש להם הרבה מאמינים, הם רוחניים, הם יודעים יותר טוב ממני. ואם הם אומרים לי שהאינטואיציה שלי, כן, היא לא אינטואיציה, היא מגבלה באישיות שלי, זה אגו, אני לא מבדילה. אני עוד לא במקום, אני לא מספיק נוכחת בשביל להבדיל בין אינטואיציה לבין אגו. ואז הם הופכים את הסמכות הפנימית שלכם למכשול. אתם לא תתקדמו ככה בחיים אם תפקפקו בלימוד שלי. ומה קורה כשמתעורר בכם ספק בריא? אתם אומרים, רגע, זה לא, משהו פה לא נראה לי, משהו פה מסריח, לא מסתדר. ואתם לא יודעים מאיפה התחושה הזאת מגיעה. אולי אתם כן יודעים, כי אתם רואים דברים שלא טובים שנעשים. כלומר, ההתנהגות לא מתיישרת עם הלימוד, עם הערכים, מדברים על ערכים ועל מוסר מצד אחד, אבל המעשים לא משקפים את הלימוד. ואתם שומעים יותר ויותר סיפורים של אנשים שמרגישים פגועים, שנפגעו. ואז אומרים לכם, זאת מניפולציה, היא בחוץ. זה אנשים שרוצים לפגוע בנו, זה אנשים שרוצים לערער את הסמכות שלנו. כן? יש פה יצירה של אגו קולקטיבי, אם זה בתוך קהילה או משפחה או מערכת יחסים, כן? יש מערכת יחסים שבו הבן זוג הוא נרקיסיסט לדוגמה, והוא לא נותן לבת זוג או לבן זוג, לא נותנת, להם להיות בקשר עם אנשים בחוץ. כי אנשים בחוץ יכולים לספק לכם פרספקטיבה יותר שלמה. אז אומרים לכם, אם אתם מטילים ספק, זה לא ספק בריא, זה רק מעיד על זה שאתם נסוגים לאגו שלכם. כי אנחנו, כן, האגו מייחד את הקבוצה. אנחנו מיוחדים, אנחנו מתקדמים, ההתפתחות התודעתית שלנו הרבה מעבר למה שנורמלי כביכול. אז יש התעסקות בזהות. ואסור לכם לחשוב מחשבות מקוריות. ואתם מגלים שמיום ליום אתם יותר ויותר עסוקים בעצמכם, בהתנהגות שלכם. האם חרגתם מהכללים? האם ההתנהגות שלכם לא טובה? ומתחיל להיווצר כאן מצב של פיצול. כי אתם חושבים, 4 פעמים לפני שאתם מוציאים מילה, לפני שאתם חושבים מחשבה, אתם נדרשים לרצות, אתם נדרשים לקיים כללים שמנוגדים לערכים הטבעיים שלכם. ואם זה כספים שנדרשים, אתם נדרשים לשלם, היו אנשים שהיו בקבוצות, שזה התחיל בהדרגה בתשלום אחד קטן וזה הלך, יש עוד שלב, ובכל שלב התשלום
הוכפל או גדל, ויש כאן שיעבוד כלכלי. זה יכול להיות במחויבות להיות נאמנים לדרך של המדריך, של המורה, או לדעות של הבת או בן הזוג, או בתוך המשפחה, להיות אך ורק, כן, להיות בהסכמה מלאה. כי חוסר הסכמה, זה אומר, אתה הולך, יוצא נגדו. כלומר, אז ההזדהות עם הדעה של האדם שאתם חיים איתו, זה הזהות שלו. אם אתם לא מסכימים איתו, אתם יוצאים נגדו. אין כאן מצב של חופש, אתם לכודים. אתם מקבלים איום, כן? אשמה. מה אתה חושב אחרת ממני? אתה לא רואה שאתה פוגע בי? אתה לא מאמין לי? אתה מערער על הסמכות שלי? אתה פוגע בי, כן? יש התחה של אשמה. ואני מדברת על מצבים קיצוניים, כמובן, לא על מצבים נורמטיביים, נורמליים, שמדי פעם יש לנו סיטואציות שבן זוג אומר, את פוגעת בי, ואני אומר, מתכחשת ואומרת מה פתאום, ויש איזשהו תהליך של פיוס והבנה. זה לא מגיע להשלטה של טרור או שליטה מניפולטיבית, כן? אין כאן, יש כאן השפעה של, יש את המניפולציה של הסחיטה הרגשית, פאסיב אגרסיב. לאן אתה הולך? לאן אתה יוצא? למה אתה לא לוקח אותי איתך? זה כל הזמן ככה. עם תלות של בן הזוג בכם, שהוא פאסיב אגרסיב, הוא לא נותן לכם לנשום, כי כל דבר שאתם עושים יכאיב לו, יכאיב לה. זה הצד השני של השליטה, שליטה מתוך חולשה. אז זה באמת תחום מאוד רחב, ואנחנו מאבדים את הסמכות הפנימית שלנו, הרבה פעמים בגלל שאנחנו לא רוצים לפגוע במשפחה, בבן הזוג או בת הזוג. ואם אנחנו נמצאים בתוך קהילה, אנחנו לא רוצים לפגוע בחברים של הקהילה. אם אני מתנהגת באופן עצמאי, זה עלול לפגוע במישהו אחר. אז הלחץ הוא כפול. כי אנחנו לא רוצים להיות רעים, אנחנו לא רוצים לפגוע באף אחד. וגם אם אנחנו נמצאים בתוך קהילה או משפחה, אנחנו נקשרים לאנשים שם, מסביב, ומפתחים קשרי אהבה וחברות. כן, יש קרבה, יש התקשרות. זאת אומרת שאם אני אעזוב את הקהילה או את המשפחה, אני אשבור לבבות של אנשים, אני בעצמי, אני אלך למרחב, ללא נודע, מה שנקרא, צריך לבנות הכל מחדש, והאיום עליכם להישאר בתוך המסגרת, מסגרת שלא טובה לכם, הולך וגדל, והמחיר ממש הוא מחיר גבוה לנפש, כי בסופו של דבר אתם תקומו ותעזבו, אז אם בסופו של דבר תקומו ותעזבו, למה להמתין כשהמצב יהיה בלתי נסבל? כלומר, אם אתם לתוך מערכת יחסים או מסגרת או קהילה שאתם רואים שנעשים שם דברים לא טובים, לא עליכם, אלא אחרים. לא יעבור זמן עד שזה יעבור על האש תופנה אליכם. כי אתם יודעים, אם אתם תנהגו כמו האדם שהתנהג בצורה חריגה, זה יעבור, כן, האש תעבור אליכם. אז במקום להמתין שזה יקרה, אפשר לעזוב קודם. ושוב, אני לא מדברת על מערכת יחסים נורמטיבית, שבו יש משברים ויש פערים ברצונות וויכוחים,
אבל אין את החוויה של האיום, של האולטימטום, והאולטימטום זו מניפולציה חריפה. וזה גבול שהולך ומצטמצם, כי אם נדמה לכם שהגבול רחב, ברגע שאתם עושים איזשהו צעד לקראת, הגבול מתקרב אליכם. עד כדי כך שאתם כבר לא יכולים לעשות משהו בלי שיהיו לזה השלכות מרחיקות לכת. והאולטימטום, האיום, אומר שאם לא תסכימי לדעתי, למחשבות שלי, אם לא תעשי את מה שאני אומר או אומרת לך, לא תצייתי לכללים של הקהילה, האולטימטום הוא זה שלא תהיה חלק ממנה. ובדרך כלל עד הפרידה במרכאות יש תקופה של ענישה, נידוי, של חינוך מחדש, כמו שאומרים. וכשדורשים מאדם לבדוק את עצמו, בציציות של עצמו, בצורה לא מאוזנת, בצורה לא שפויה ונורמלית, על כל מחשבה, אסור לכם לחשוב מחשבות שליליות, חס וחלילה. אסור לכם לבטא רגשות שליליים. אסור לכם להיות אותנטיים, כי זה מרעיל את הסביבה. אתם הופכים להיות גורם שמרעיל את הסביבה. ואז יש דרישה מתמדת לתיקון, לעבוד על המידות שלכם, על האופי שלכם, להכניע את האגו. אין שוויון גם בדיון. אבל כשזה לא קיים, כשאין התחה מתמדת, השלחה מתמדת של ההתנהגות שלכם, איך שאתם מתנהגים, איך שאתם, כן, אין בדיקה מתמדת ואשמה ושיקוף מוגזם. ראיתי לפי הבעת פנים שלך שאת אומרת דבר אחד, אבל חושבת דבר אחר. זה פוגע בי, כי אני קוראת אנרגיות. אני מזהה שיש בתוכך, זה סיפור אמיתי, הייתי בקבוצה, ולקראת הסוף האדם אמר, אני מזהה שיש לך אנרגיות זרות ושליליות. הן גם לא מהעולם הזה, ישויות שליליות, הן לא מודעת אליהן, משפיעות עלייך. כמובן שעזבתי מיד, איך ששמעתי את זה, זה היה דבר שבמסגרת שנכנסתי ללימודים לפני הרבה שנים, הייתה מאוד מיטיבה, מאוד עזרה לי, ועד היום אני מודה על החוויה הזאת, כי שם למדתי לא לאבד את הסמכות הפנימית. זה המורה מאוד קריזמטי ומאוד אהוב, והשיעורים הראשונים היו מדהימים, ובאמת נתנו כלים נפלאים. קריאת הילות ואנרגיות ומדיטציות ויצירה של לוחות חזון, כל מיני דברים, כלים נהדרים. אבל אחרי תקופה מסוימת ראיתי שיש התנהגות מאוד לא נעימה מצד המורה, דרישה מתמדת ציות לכללים, והתעסקות שלו באנשים שפגעו בו. הרבה מהשיעורים היו עוברים על סיפורים על אנשים שהכאיבו לו, פגעו בו, אנשים עם אנרגיות שליליות. ובמקום ללמוד טכניקות, שמענו את האימותים שהיו לו. אז כשמעמיקים נוכחות, אז באמת אנחנו יכולים לראות סימנים ראשונים של דברים שלא מתיישרים לנו פיזית, אולי הגוף קולט את זה קודם, כן? הגוף הוא סמן מעולה לאינטואיציה.
אני לא יודעת להסביר, אבל משהו פה לא נראה לי. הלימוד נהדר, הבן אדם מקסים, אבל לא יודעת. ואז אני מעמיקה נוכחות ואני שואלת מה קורה, ויכול להיות שדברים, אני אראה דברים. ואז המיינד שלי אומר לה, תזבי, נדמה לך. כי זה כל כך טוב, יש כאן השראה טובה, יש כאן, תראו, יש כאן קשרים נהדרים בין אנשים ושמחה, ולאט לאט זה מתגלה כמעטפת, ומתחת יש הרבה כאב. ואתם לא מאבדים את הסמכות הפנימית שלכם לפחד, לספק לא בריא של המיינד. אתם מרגישים בגוף, אתם שואלים, זה אמיתי? ואתם מתחילים לראות. וכאן לא צריך אינטואיציה בשביל לראות אם יש כאן התנהגות מניפולטיבית, יש כאן התנהגות פוגענית, יש כאן סחיטה רגשית, פאסיב-אגרסיב, יש כאן הפנייה של אשמה אליכם כל הזמן. בעצם האינטואיציה שלכם, כן אומרים לכם, זה אגו, זה לא נוכחות, אתם לא יכולים להבדיל בין השניים, כי אתם לא הגעתם עדיין לרמה שלי, כן? וזה לא נעים לכם, אז אם מישהו אומר לכם דבר כזה, באיזושהי סיטואציה, אתם עדיין לא מפותחים מספיק. זה דברים שלא אמורים להיאמר, בשום צורה, בשום פורום. כי כולנו ערים, כולנו, יש לנו את אותה אינטואיציה, אותה תבונה, שאלה כמה אנחנו מסכימים להסכים לזה, לתחושה הפנימית של... ואיך אני מבדילה בין אינטואיציה, ספק בריא, אני קוראת לזה, לספק לא בריא, יש בספק הבריא, יש איזושהי אמירה מאוד שלמה. היא יכולה להיות עדינה, ואז הפחד יבטל אותה. כשהפחד מבטל אותה, הספק הנגדי, הלא בריא, יש המון התעסקות. כן? יש הרבה מיינד, הרבה קשקשת במוח. ככה אני יודעת שזו לא אינטואיציה. כל הזמן המוח מדבר, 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 והוא לא מניח. ויש גם תחושה של פיצול. ואז אני נכנסת ללחץ, למתח, כי יש השלכות. אז אם אני מרגישה בגוף שמשהו פה לא בסדר, ואני בעצם צריכה לקום וללכת, או להתאמת, כי יכול להיות שמספיק שאני אתעמת, וזה לא יגרור תגובה חריפה, נידוי, חרם, עונש, אשמה, אולי זה יפתח איזה דיאלוג. אבל אם זה לא קורה, אז צריך לקום וללכת, אבל אז יש את הפחד, אז מה יקרה? אז מה, אני נתק את הקשר עם כל החברים, עם כל המשפחה, אני אהיה מנודה. איך אני אעשה את זה? ומספיק אפשר פשוט לשאול את אותה אינטואיציה שאמרה, אומרת לכם, תקומו ותעזבו, זה לא מקום בריא, אתם מאבדים את הסמכות הפנימית שלכם. הכל יהיה בסדר, קודם כל תעזבו. ותשאלו מה הצעד הבא, מה אני יכולה לעשות. אתם תגלו שיש הרבה קבוצות תמיכה, או יש אנשים בתוך הקבוצה שמרגישים וחושבים כמוכם, או בתוך המשפחה, זה לא משנה, ואתם תמצאו אוזן קשבת, ותתחילו לשתף פעולה. אתם לא תהיו לבד, אתם לא תהיו בודדים. אבל אתם תאפשרו לעצמכם ללמוד את השיעור החשוב ביותר. וזה העמקת נוכחות וקשב לסמכות הפנימית שלכם, אתם לא מאבדים אותה. וזה לא משהו שבשכל, זה לא מגיע לרובד של החשיבה. כלומר, החשיבה, המיינד עוזר כשיש נוכחות. ייתן לכם תשובות, תובנות, הכרות, אבל זה לא יהיה בלבלת, פטפטת.
נוכחות מגיעה מתוך הגוף. כשהגוף רגוע, אני נוכחת. זה לא שאננות, זה נקרא alert presence. נוכחות או עירות נחה. כלומר, אני ערה, אני בהכרה, אני רואה הכל, אבל בפנים אין לי ריאקטיביות. אין את הציסה הזאת שמגיעה מהפחד, ממה המיינד שאומר מה יהיה, אבל מה יקרה, כן? אין עתיד. יש פה הווה. יש כאן שורש עמוק לאחדות הפנימית, לאור הפנימי. ואפשר לתרגל את זה. יש לי הרבה מדיטציות, גם במרכז להתעוררות הודעתית, שם שפע של חומרים, ומדיטציות ושיעורים. איך להעמיק את הנוכחות? ואז כשאני יודעת משהו באינטואיטיבית, המיינד לא מחדיר לי פאניקה, חרדות, אלא זו אותה אינטואיציה שאומרת לי משהו כאן לא בסדר, היא גם עוזרת לי לבחור את הצעדים הבאים. זה לא שכל, זה נראה כאילו שכלתני ורציונלי, זה לא בדיוק, זה לא, השכל עוזר כאן, כן? כי אני רגועה, אז יש לי יותר גישה לפתרונות, תבונתיים מהמיינד, אבל זה לא עבודה רציונלית, כי זה מגיע מהגוף, כי הגוף שלי שקט, ואז מידע מגיע. פתאום אני אמצא את עצמי כמה והולכת פיזית, מבלי שאני יודע למה. זה משהו שקרה לשימון וילי בפועל, היה לנו קשר עם מאוד קרוב, עם זוג אנשים שעזרו לנו לפתוח את הסטודיו לצילום בארץ, ואז כל העטיפה הייתה מושלמת, ואז זה נחשף, נחשפו דברים שם, שאני לא אכנס לפרטים, מאוד קשים. הבנו שאנחנו לא יכולים להיות בקשר עם המשפחה הזאת. וכשזה יתפוצץ, פתאום שמעון מצא את עצמו, לא הבין למה. אנחנו באנו, היינו שם בסוף שבוע, לקח את התיק, לקח אותי, הוא לא הבין למה, קם והלך. וניתקנו איתם את הקשר, אחרי מה שנחשף, הם גם העמידו אותנו באיזושהי סכנת חיים, שקראה מתוך איזושהי תגובה אימפולסיבית שהייתה לאדם שהיינו אותו בקשר, וזהו, והבנו שעם כל המעמד והאושר והקשרים והטוב שהם הביאו לחיים שלנו, מה שהתגלה, אם היינו נשארים איתם, זה פוגע בנו. נפשית. וזה היה קשה לעזוב, כי אהבנו אותם, והיינו בקשר עם המשפחה, קשר מאוד טוב, עם הילדים, אבל דברים שהנשמה לא יכלה להשלים עם זה, אחרי שנחשף מה שראינו. וידענו שאנחנו נהיה הבאים בתור, דרך פוגענית, פגעו בהרבה אנשים. וזה השיעור נהדר. וגם להבין שאינטואיציה מפעילה את הגוף. לפעמים אתם פשוט תקומו ותעזבו אותם, שנקרא נעשה ונשמע. והעמקת נוכחות היא באמת תהליך, איך אקארט טולה אומר, doesn't take, יותר נכון הוא אומר, it takes time to know that it doesn't take time to be present, to be awakened. כלומר, לוקח זמן לדעת שזה לא לוקח זמן להתעורר, כי אנחנו מתעוררים בהווה, אנחנו חיים בהווה. אבל יש עבודה ויש תהליך, כי אנחנו נפתחים לעולם של מושגים ורעיונות של הפשטת התיוגים, הפשטת הרעיונות הקונספטואליים שיש לנו. כי אם אני רואה בן אדם, ובגלל המראה שלו והסיפורים שאני שומעת עליו, הוא מתויג כאיזושהי סמכות רוחנית, כן? אולי סמכות מקצועית,
זה יכול להיות רופא, זה יכול להיות מורה רוחני, או כל אדם, ואני אומרת לו, כן, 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 כל מה שאתה אומר, כן, כן, כי אני לא יודעת כלום. אין לי מושג בשום דבר, אני לא יודעת, אתה תגיד לי. ויכול להיות שזה רופא עם הבחנה לא נכונה, שזה משהו בגוף שלי, מוטט שזה לא בסדר, והוא הבחנה שגויה, נכנסת לטיפולים מיותרים. יכול להיות בעלי מקצוע שמספרים לכם סיפורים. כל דבר שאתם ברגע הראשון יש את הנטייה לתת את הסמכות למישהו שיודע יותר. ואז לאבד את הקשר עם האינטואיציה שלכם. וזה אומר שלפעמים האינטואיציה אומרת, רגע, משהו פה לא נראה לי, אני לא יודעת מה, אני אלך לשאול דעה שנייה, אני אלך לבדוק, אני אברר. ויש אנשים שמנצלים איזושהי מצוקה, אם זה מצוקה כלכלית או בריאותית. כן? הם מוכנים לתת לכם עזרה, ולעזרה הזאת יש לה מחיר כלכלי, זה שהיא סחיטה וזה לא באמת עזרה, זה רמאות. אבל אתם מעוניינים בוודאות, והכמיהה לוודאות יכולה לערער את הסמכות הפנימית שלכם, את האינטואיציה. זה נושא מאוד רחב, ואתם לא אנשים רעים כשאתם מקשיבים לאינטואיציה שלכם, ואם אתם נאלצים לעשות משהו שיפגע באנשים שאתם אוהבים, לטווח רחוק, אם לא תהיו נאמנים לאינטואיציה שלכם, הפגיעה תהיה קשה יותר גם בכם וגם בהם. אבל צריך לזכור שאיך אני בודקת מה ההבדל בין מסגרת או מערכת יחסים רעילה למסגרת או מערכת יחסים נורמטיבית, זה שאין דרישה ממני להתנהג אחרת מהערכים שלי, מהמצפון שלי, שאין בי פחד להביע את הדעה שלי. גם אם יהיו עימותים, לא יהיו לזה השלכות חמורות. יש לי חופש להביע את הדעה שלי, יש לי חופש להביע את הכאב שלי, אני יכולה לפקוט ולהיות, כן, יש פה אינטימיות ואני אקבל תמיכה. אולי לא תמיד, אבל הזמנים שאני לא אקבל תמיכה, הם יהיו רחוקים יותר. לא צפופים כל כך. אני לא ארגיש שמעמידים אותי בפינה. ונותנים לי אולטימטומים. זאת אומרת, אם אתם מרגישים שהביטחון האישי שלכם, הנפשי שלכם, בתוך המסגרת נשמר, אז גם אם יש אימותים, אתם בסדר. אבל אם אתם במצב של הישרדות מתמדת, כמה שהמעטפת יפה וכמה שמסביב הכל מקסים והקשרים נהדרים עם אנשים, אם אתם במצב, במוד של הישרדות, זה סימן שהמערכת רעילה. אני אפתח עכשיו לשאלות. זיווה? שלום לך. שלום. שלום, אני מאוד שמחה להיות פה. אני שמחה. כן, תודה. כיף לשמוע אותך. תודה רבה. בכיף. יש לכם שאלה או אתם רוצים לשתף משהו? מנשה? לא ממש יודע מה לשאול, כי באיזשהו מקום ענית לי, אם את זוכרת שלפני כמה זמן שאלתי איך אנחנו מבדילים או בין האינטואיציה שלנו או הפחדים שלנו, זאת אומרת, מה מניע אותנו, מה שמה, ואת ענית עכשיו משהו
את אמרת שכשהמיינד נכנס לפעולה, אז יש המון קשקשת, זאת אומרת, זה הרבה יותר, ובאינטואיציה, אנחנו חשים וזה נגמר, זאת אומרת, זה לא ממשיך, זה, אז זה הנעלי, ומעבר לזה, אני ממש כאילו הקשבתי, וזהו, אני לא ממש יודע מה לשאול. תודה רבה, מנשי. תמה. חגית. היי. היי. כן, הייתי עם עוד מישהי באותו שנייה. אז אם טל רוצה, יכולה. אני יכולה לך פה. אוקיי. אוקיי, מי פנה אליי? אני, טל. כן. היי. שאלתי בצ'אט, מה ההבדל בין תגובה אימפולסיבית שמגיעה מהגוף, כמו מה שתיארת, מה ששימון עושה שהוא קם ועלה, לאינטואיציה, תגובה מתוך אינטואיציה. ואני לא כך שמעתי אותך ברור, אז שאלת מה ההבדל בין תגובה אימפולסיבית או אינטואיטיבית מהגוף? כן, כן. בין אימפולס ואינטואיציה? זו השאלה. שאלה נהדרת. תגובה אימפולסיבית יכולה להיות תגובה אינסטינקטיבית שמגיעה מההישרדות, כן? אימפולס, זה דחף. ואם אני חסרת מודעות, אין בי מודעות, אז האימפולס, הדחף, הפיזי בגוף, קשור לאגו ולזהות שלי. ואז יש כל הזמן צורך להגן על הדעות שלי, על הזהות שלי, ויהיו לי יותר דחפים כאלה. אז גם אם מישהו לא יסכים עם דעתי, אז יהיה לי את הדחף, את התגובה, זה ריאקטיבי. אני ארגיש את זה בגוף, ככעס, או בהלה, או זה אימפולס. זה משהו יותר יסודי, הוא יותר... אבל אם אני מפתחת, אני מודעת, אז האימפולס הוא לא קשור לאגו, אלא יותר למערכת, כן, הטבעית של הגוף, כן, הגוף יש לו דחפים, ואני גם ערה לזה. זה לא קורס לאגו, כלומר, אני לא מאבדת נוכחות בגלל הדחף. אני יכולה להיות... להעמיק נוכחות עם הדחף, ואז זה מתחבר לאינטואיציה בעצם. הדחף קשור לאינטואיציה, ואם זה דחף לקום ולעזוב מקום, אני לא יודעת למה, נעשה ונשמע. עכשיו, אינטואיציה בגוף, יש לכם את המצב של תחושות בטן, כן? יש לי תחושה בבטן, בדרך כלל זה... מתעורר באיזשהו איבר בגוף, אם זה בבית החזה או בבטן, וזה לא דחף, זה מין תחושת בטן, ואיתה גם מגיע מידע, יכול להגיע משפט, ויז'ן, חזון, איזו תמונה, או פעולה. אז יש דחפים שמגיעים מהאינסטינקטים של הגוף ההישרדותי, שרוצה לשמור, להגן על עצמו, יש דחפים שמגיעים מהאגו, אימפולס, שקשורים לאמביציה וקשורים לזהות האישית שלי, הקונספטואלית. ויש, כלומר, זה מאוד, זה באמת, את יכולה לזהות את, ולראות את ההבדל אצלך, וזה מסקרן אותי לשמוע אם את רוצה לשתף. כי אנחנו לומדים כאן ביחד, אז מה החוויה שלך? שהרבה פעמים כאילו אינטואיציה יכולה להגיע אצלי בכל מיני צורות, וזה יכול להיות אפילו משהו מאוד מאוד רגוע, כאילו באמת מתוך הנוכחות, ולפעמים יש לי אינטואיציה למשהו מסוים, ואז אני מרגישה שיש לי דחף פשוט לקום וללכת, או להילחם בחזרה, או כאילו ממש מכניס אותי למצב ההישרדותי, אבל שעוד לפני הדחף הייתה שם אינטואיציה. אוקיי.
ואז לפעמים אני כזה לא בטוחה אם זה היה איזשהו דחף הישרדותי, ופשוט ראיתי, פירשתי לא בצורה נכונה את המציאות, כי כאילו קיבלתי מסר שזה מצב הישרדותי כשהוא לא, או שזאת באמת הייתה אינטואיציה, שאני בתהליך למידה כאן. תהליך, כן, אנחנו כולנו בתהליך למידה של קריאה, זה מאוד עדין, כי לפעמים ההישרדות זה לא סותר את האינטואיציה. אנחנו בכל זאת, באופן אינטואיטיבי, אנחנו מגיבים למצב של סכנה, אנחנו נקום ונלך, יכול להיות עוד לפני, אם זה מדובר בסכנה. לבריאות שלנו, משהו יגיד לנו, אל תלכי לשם, משהו לא טוב יקרה, ואז אנחנו לא מקשיבים, וקורה משהו לא טוב, ואנחנו בורחים, כן? האינסטינקט וההישרדותי משולב עם האינטואיציה. ושאלה, והעבודה, כמובן, היא להעמקת נוכחות, ויש לנו הרבה תרגילים, שבה אנחנו יכולים לזהות יותר בקלות, מתי זה המיינד, ומתי זה מגיע מדפוסים רגשיים. כי אם היינו אם סבלנו שחוויה פוסט-טראומטית, וסבלנו בילדות מהתעללות חס וחלילה, או חווינו נטישה, או היינו בתוך מסגרת, ילדים, לא הרגשנו יציבות, כן, המציאות לא הייתה ברורה לנו, יכול להיות שנהיה יותר ריאקטיביים מאנשים אחרים, יהיו לנו יותר טריגרים. זה משהו שכל אחד יכול לענות לעצמו, אם אני מופעלת על ידי טריגרים של דפוסים רגשיים, או שזאת האינטואיציה. אם סף הרגישות שלי מאוד גבוהה, ואז מספיק שאני חווה טריגר שהזכיר לי נטישה מהילדות, ואני בורחת. Okay? כמו אדם שנזהר ברותחים, עוד לפני שזה, כל כלי שהוא יראה, הוא ייזהר, okay? הוא לא, כי הוא נחווה בעבר. מי שנחווה בעבר, נוצר אצלו חוויה של דפוס רגשי, ויכול להיות שהריאקציה תהיה חזקה יותר. וכאן צריך להקשיב לאינטואיציה, ולזהות, לראות. דרך אגב, כשאני מעמיקה נוכחות, אני יכולה לזהות. איך מזהים? לא דרך השכל, זה דרך החושים. יש הרחבה של שדה הראייה, שדה השמיעה, שדה, כלומר, לקליטה אינטואיטיבית. של מה באמת קורה, האם אני באמת בסכנה, או שאני מגיבה מתוך מצב של פוסט-טראומה. ואז אני צריכה ללמוד להרגיע דרך העמקת נוכחות את הריאקציה הפיזית, את הדחף. וככל שמרגיעים את הריאקציה הפיזית, הקשב האינטואיטיבי עולה. היא עובדת לפי הקשב האינטואיטיבי. זה ענה על השאלה שלך? כן. Okay. תודה. תודה. חגית, עמודה. היי, מה קורה? היי, מה נשמע? ממש נהייתי מהשיעור שלך. תודה. פשוט היו לי כמה דברים שהם היו לי, כאילו לא הבנתי בדיוק, נגיד לצורך העניין אמרתי על דחף הישרדותי. מתי אנחנו פועלים, כאילו, מה זה בכלל מערכת יחסים נורמטיבית ומה זה לא, כאילו, את מבינה, זה נורא מבלבל, כאילו, כי כמו שאת אומרת, במערכת יחסים רגילה, יש ריבים, יש דברים, כאילו, אז איך שמים לב, כאילו, מה נורמלי ומה לא. דבר ראשון, האם את מרגישה בטוחה בתוך מערכת היחסים? או שאת מודדת כל צעד וכל משפט, ואת מוצאת שאת מרצה כל הזמן, והאם, כן, יש פה תחושה מתמשכת של הישרדות, כי אני
ואז את לא יכולה להתנהג כמוך. את לא יכולה לחשוף ולספר מה שאת חובה ומרגישה. את חייבת כל הזמן להסתתר. אם יש הסתתרות מתמדת, וזה בעניין של מינונים. כי אם זה המצב הטוטלי, את כל הזמן מסתתרת, את כל הזמן נזהרת, וכל הזמן, כן, חריגה קטנה, על דברים פעוטים, על הבעת פנים, טון דיבור, זה שלא עשית משהו מהר כשביקשו ממך, ואם זה חריף, אז מערכת יחסים רעילה. התחום הנורמלי זה שאת יכולה להתעצבן, ויום אחד יריבו איתך, ויום אחד יחבקו אותך. כן? לא, זה לא יהיה שאסור לך להתעצבן, אסור לך להביע כאב, כי תחטפי בחזרה. זה יכול להיות במילים, תחטפי בחזרה, יכול להיות יותר גרוע. אם יש אלימות פיזית, אם יש אלימות מילולית, כללות, אבל כל הזמן, כל יום, תדירות מאוד גבוהה, או שיש הגבלה, יש אלימות כלכלית, אוסרים עלייך להיות עצמאית, יש הבעה של קנאה, שלא מבוססת על כלום, התחת אשמות, זה שאלות שאת יכולה לבדוק בינך לבין עצמך ולראות אם זה קיים והאם זה מונע ממני להרגיש בטוחה בחיים שלי עם עצמי ובאיזה תדירות זה קורה. האמת שזה פשוט בגלל המאמרים שכאילו כתבת ועכשיו אני חווה איזה מין מצב מאוד מוזר. ובגלל זה כאילו לא ידעתי כאילו איפה לשים את זה, כאילו עד עכשיו הכל היה ממש מושלם, הכל היה ממש מעולה, ואז אמרת כאילו כל עוד זה לא מה שפוגע בערכים שלך, בדעות שלך, באני העצמי שלך, ונוצר מצב שכאילו שאני מעדתי בערכים שלי, וכאילו כתוצאה מזה הוא נפגע מזה, ונוצר פשוט מין מצב שכאילו בהתחלה נורא פעלתי מתוך אימפולסיביות, אפילו שזה כאילו משהו שלי, אתה בכלל לא צריך, תדעת, להיעלב מזה, זה ביני לבין עצמי. ומצאתי את עצמי נורא כזה מנסה לסדר את זה, ועד שבאמת כאילו אמרתי, די, כאילו, אני לא רוצה כאילו, לא, אני לא, לא, לא רוצה להיות אותו במקום הזה, כי זה בדיוק כמו שאמרת, זה מוביל פשוט לחוסר ביטחון עצמי. וכאילו, אז זהו, אז פשוט כאילו לא ידעתי כאילו מהו הדחף ומהי התגובה שלי, ואם היא באמת מתוך מקום כאילו הישרדותי, שאני עכשיו כאילו לא מדברת או פועלת באיזו צורה כזאת, את יודעת שזה קצת לא נעים, אבל כאילו, אם זה הישרדותי או אינטואיטיבי, כאילו, אם זה משהו שבאמת הנשמה שלי זה מה שהיא רוצה כרגע, והיא אומרת לעצמי כאילו, די, תשחררי כאילו, או מתוך מקום של, את יודעת, טוב, עדיף לי להיות לבד, וכאילו לא צריך אף אחד, וכאילו, את יודעת, מתוך מקום של כאילו נורא, חבטות אחת מהשני כאילו, כל פעם. זה תהליך גם, תראי, זה, אם את מגלה שיש שינוי, יש, כלומר, את עושה פעולות מסוימות, והצד השני שם לב לזה, כן? אז את רואה שיש שיפורים, אבל אם אין שיפורים, יש נסיגה, אני שנייה, מה שאת יכולה לעשות זה פשוט להקשיב לאינטואיציה, ולא להסתבך יותר מדי עם המיינד, יש פה תהליך הדין של בדיקה פנימית. את לא חייבת לקבל החלטות ברגע זה, כן? אלא את יכולה להעמיק נוכחות ולפעול לא מתוך לחצים של המיינד, אלא לראות, אוקיי, אם אני לשאול מה אני צריכה לעשות, את האינטואיציה, ולהתחיל לפעול. אני לא יורדת לפרטים, כי אני לא רוצה להגיד לך מה לעשות, אבל
תעמיקי נוכחות, תקבלי תשובה מתוך, לא מתוך הפחד, לא מתוך המיינד, אלא מתוך חיבור לכוח, מה שנקרא alert presence. וההדרכה הזאת הפנימית מאוד חזקה, היא מאוד עוצמתית, ואין הרבה דיבורים שם. אנחנו לא ערים לכוח שיש לנו לזהות, ויש לנו, פשוט לא סומכים על האינטואיציה, יש לנו את הכוח לזהות, זה לא אגו. והרבה פעמים אנחנו מקבלים את התשובה מהר, של מה אנחנו צריכים לעשות. כשזה מגיע מנוכחות, זה מאוד חזק. בפנים, זה אם יהיה ודאות פנימית, קשה להסביר את זה במילים. איך אני מגיעה לוודאות פנימית? זה מאוד חזק, זה חי בפנים, וזה כבר ידריך אותך, זה כבר זה את. תודה אהובה. אורית? כן, מנשה? לא, רציתי רק להתחבר במספר מילים למה שאמר, כי מקודם חוויתי משהו, ואני יכול לשמוע את זה לעצמי, אבל אני חושב שזה, כאילו, השיתוף הוא נכון, כאילו, היה קטע שאמרתי, תוך כדי זה שדיברת, העסיק אותי משהו, זאת אומרת, משהו שהעסיק אותי, שהיה לי, כאילו, המיינד היה, לא המיינד, משהו שהעסיק אותי, שכאילו לא היה לי ברור, היו לי ספקות, ספקות שעלו, ואז היה רגע מסוים, שאני לא כל כך אוהב, לא יודע להשתמש כאילו בחוויתי התמכה, אבל היה לי, הייתה בי, נכנסתי לאיזה מין מצב, תוך איזה שאת דיברת, ואני יכול להגיד שזה היה מצב שהוא היה של שקט, של שקט וידיעה פנימית. והייתה פשוט ידיעה פנימית, זאת אומרת, מה שהעסיק אותי פתאום קיבל צלילות, והייתה בי מין ידיעה פנימית ודאית של התשובה. וידעתי ש... זאת אומרת, זה היה משהו שהוא מעבר לכל הבלבול וכל הזה, ראיתי פתאום בבירור את התשובה, ושוב, היא נבע מתוך איזשהו שקט, והייתה בי ידיעה פנימית. אז היה לי חשוב לשתף ולהתחבר. תודה רבה, וזה יופי, וזה דוגמה נפלאה, כי זה קורה בגוף. נכון, הרגשת את זה אפילו בנפש, בנשמה, בנפש, בגוף, זה מתחושה של שלמות כזאת. ודאות, זה קשה להסביר את זה, זה אולי מעבר לתחושה, זה יהיה מין ידיעה טהורה. לכן, משהו גם אישי מאוד. אורית, רצית לשאול שאלה? אני כתבתי לך, קודם כל, ערב טוב. אני רציתי לשאול, את בדיוק דיברת מקודם על הוודאות הפנימית הזו, ולפעמים יש לי את הוודאות הפנימית, וזה באמת כאילו, עושה לי כאילו וואלה, ואז למחרת פתאום אני מפקפקת בעצמי, ואני אומרת, לא, לא, אבל אולי זה לא, אבל אולי זה דווקא יסבך אותי יותר, ולא יחלץ אותי מהבוץ שאני אמורה לצאת. ועוד הפעם יש את המאבק הזה בין, ואני לא יודעת, עוד הפעם את חוזרת ללופ הזה של למי להאמין, איפה... מי המלאך הטוב ומי השטן? כאילו, איפה האינטואיציה ואיפה זה שמערער על האינטואיציה? זה מבלבל. וכשאני נכנסת לדקויות הקטנות, אז דווקא שם זה עוד יותר, את יודעת, צריך להיות על המילימטרים, ושם זה בורח לי הרבה פעמים. אז אני פשוט עוצרת, כי אני מעדיפה, כשאתה לא יודע מה לעשות, אל תעשה כלום, אל תחכך לו, תגיד איזה אהבה להייתי. תעצרי שנייה, תחשבי עוד פעם, תשקלי, תכתבי, לא לזרוק מילים. מילה זה כוח. אנחנו רוצים לשבור את המניפולציה, לא לעשות מניפולציה חוזרת. אנחנו רוצים לדבוק באמת, ולפעמים אנחנו עומדים מחזיקים את האמת לבד.
כן, את הגבול מאוד עדין, כי כשמיינד מתוחכם, כשהוא נכנס עם הספקות, אז הוא מטשטש את תחושת הוודאות, גם נכנס פחד, וכשלומדים להעמיק נוכחות, אני בקרוב הולכת לפתוח מחזור חדש, חמישי, של קורס האור הפנימי, שם אני ממש מלמדת את הכלים להרחבת הנוכחות, להעמקת הנוכחות, זאת אומרת, איך אני יודעת להבדיל בין אינטואיציה למיינד, ואני מגלה כשהמיינד מאוד מתוחכם, והוא יכול, ואז מחשבות נכנסות. נכון. ומה שמערער זה... ככל שאת לומדת יותר, גם המיינד לומד יותר, אז גם הוא נהיה יותר ממזר. עד שהוא הופך להיות כלי בידי התודעה, הוא משתמש בתודעה, ויש הנאה מאוד גדולה מ... העמקת נוכחות וקבלה של תובנות, והמיינד הופך להיות שותף. הוא לא מעמיד, הוא לא משרת את האגו, הוא כבר לא עובד בשירות האגו. יש גם חוויה, גם כשיש פחד, כי זה טבעי, בכל זאת אנחנו בני אדם, המיינד כבר לא יכול להרער שם, להכניס את הספקות הלא בריאות, כן? אני יכולה לחוות את הפחד, ואת הספק שעולה בגוף כאנרגיה, ולא לאבד את האינטואיציה. אני יכולה להבין שאני, כרגע אני פוחדת מההשלכות. זאת אומרת, יש לי ודאות, ואז יש פיקפוק. אני שואלת נכון. בעצם, למה יש פיקפוק? ואני מעמיקה נוכחות, מגבירה את התקשורת הפנימית, ויכולה לעלות תשובה, זה בעצם פחד. פחד ממה? מה ההשלכות של מה שאני, מה אני, מה אני, אני לא יודעת מה אני צריכה לעשות עכשיו, אוקיי, אז קיבלתי את המידע, אבל מה, אולי אני טועה. אני לא יכולה לסמוך על עצמי. בגלל זה אני תמיד מבקשת. בגלל זה את תמיד מה? בגלל זה אני מבקשת, כי לפעמים אני מבקשת לפתוח את התודעה ולראות את האמת, ואז הוא מראה לי את האמת, ופתאום אני נבהלת ממנה, ואני אומרת, עכשיו, מה אני עושה? מה אני עושה? אז ואז אני לומדת לבקש, ברור אליו, גם תראה לי מה לעשות עם האמת, איך לפעול נכון, איך לתקן את עצמי, ועל ידי עצמי את החוץ, וזה בדיוק מה שאת מדברת עליו. וזה בדיוק מה שאני מלמדת בקורס של האור הפנימית, החיבור למה שאת מדברת, זה הממד של, זה הרובד הלא מדובר, כלומר, זה רובד עמוק, אני העמוק, הבורא, האור הפנימי, יש לזה המון שמות, כן? אבל בעצם זה כוח הכרתי, רוחני, קיומי, תודעתי, והוא לא קונספטואלי, אבל הוא מדריך אותנו דרך פעולות, מראה לנו, כן? קשה לדבר על זה בשפה, אני אומרת, הוא, היא, זה, אני ישר יוצרת איזה דבר, אבל זה בעצם אנחנו, ברובד העמוק, יודעת מה מקשר את כולם? שירה. אני מצאתי את עצמי הרבה פעמים מעבירה את המסר דרך שירים שמדברים על הדברים האלה, בדיוק כמו שאת מדברת עליו. ולפעמים, שיר זה בעצם מילים, מילים טובות, לא מה שיש לנו היום, כן, אבל לפעמים זה מעביר מסר שלא יכול להיאמר במילים, אבל הוא גם לא יכול להישאר בשתיקה. והשיר הוא, את פשוט מגישה, ושכל אחד יבין את מה שצריך להבין, ולפעמים המסר הוא די ברור בתוך השיר. וזה מה שנקרא להביא מידע מעני העמוק, מאותו מקום, זה ממש מה שאני מדברת עליו, זו הנוכחות, להביא את זה מתוך שם, presence. מישהו רוצה עוד לשתף? תודה, נאווה, זה מרגש. שיתוף שלך בשאלה. תודה. אפשר ליהנות מהדממה. השקט החי.
מתוך הדממה מגיעה הסמכות הפנימית שלנו. מה שמערער בעצם את הסמכות הפנימית שלנו זה המחשבות שלנו. גם אם אנחנו במסגרת שמערערת באופן שיטתי את הסמכות הפנימית שלנו, בסופו של דבר אי אפשר לערער על הסמכות הזאת, כי זה המחשבות שלנו. וכשאני מגיבה, מישהו אומר, אבל אולי אני טועה? אני מרגישה שמשהו פה לא בסדר, אבל אולי אני טועה? זה הרגע. כן? כשאני מוסר את הסמכות הפנימית שלי לספק. אנחנו לא באמת מוסרים, אי אפשר למסור את הסמכות הפנימית שלנו לאף אחד. אבל יש מצב שאנחנו מאמינים למחשבות האלה. יש דממה ונוכחות, השקט בין המחשבות. זה הבסיס. הסמכות הפנימית שמגיעה מתוך הגוף, התחושות, הרגשות, לא האגו. אז בואו נסיים, נעשה כך רגע להיות בנוכחות פשוטה. תקשיבו לשקט בין המחשבות. תרגישו את השקט בין המחשבות, יותר נכון. את ההשראה של הדממה החיה על הגוף. במקום לרוץ או לנוע בקצב של המחשבות שלנו, כן? כשמחשבות שלנו מהירות ורצות, יש לנו תחושה של בהילות, של ריצה, של מרוץ, אפילו שהגוף יושב בשקט, זה במקום להיות גבולים לקצב של המחשבות שלנו, נפתח את המרחב הפנימי לרוגע, לעומק, שקורן מהשקט החי. נרגיש כיצד הגוף שלנו אוהב את זה. הוא אוהב שהמיינד נרגע ממחשבותיו. תרגישו שכוח הכרתי, תודעתי, חי, מתעורר בכם. זו הסמכות הפנימית, זו הנוכחות. התודעה היא הסמכות הפנימית, לא האגו, לא הזהות הקונספטואלית, לא האישיות שקופצת ורצה מעל פני השטח. זו הנוכחות, האחת, האור הפנימי. המון המון תודה, זה כיף. לי היה להיות איתכם היום ולחקור איתכם וללמוד איתכם ביחד. תודה שהייתם איתי. תודה לך, תמר, ושיהיה לך המשך יום טוב, לנו לילה טוב. תודה, אהובה. לילה טוב. לילה טוב, ביי ביי. תודה רבה. לילה טוב.